אני רוצה להראות לכם בסרטון הזה איך חז"ל עשו צחוק ממה שכתוב בתורה. כאילו אלוהים לא יודע לכתוב מה שהוא רוצה שיעשה. אז שימו לב. כתוב בספר שמות, כף א', פסוק כף ב' כך, וכי ינצו אנשים, אם שני אנשים רבים, ונקפו אישה הרעה, ויצאו ילדיה, ואז היא, תוך כדי הריב שלהם, האישה הרעה הפילה. אז אם לא נגרם נזק, טטטה, מה שכתוב שם. אבל אם נגרם נזק, ואם אסון יהיה, ונתת נפש תחת נפש, עין תחת עין, שן תחת שן, רגל תחת רגל, קביעה תחת קביעה, פצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. זה מה שאלוהים כותב בספר התורה. עכשיו באים חז"ל ואומרים, לא, לא, לא. מה שכתוב פה, עין תחת עין, שן תחת שן, אלוהים מתכוון שישלם ממון, כסף. איך משלמים כסף? הם שמים את זה כאילו הוא עבד, ואז בודקים. אם העבד עם שתי עיניים כמה הוא עולה, שהוא רואה בשתי עיניו כמה הוא עולה, וכמה עבד עם עין אחת, כי הוא יזיק לו בעין, כמה עולה עם עין אחת, וההפרש זה הנזק שהוא משלם לזה שהוא עקר לו את העין. ככה חז"ל אומרים בדף, בבבא קמא דף ג' ופ' ד', זה שלושה עמודים חז"ל מתפלפלים על איך יודעים שזה ממון. אבל מה הדבר המעניין? שהרב סעדיה גאון התווכח עם הקראי בן זוטה על הפסוק הזה. וזה מאוד מרתק לראות איך הקראים שהם התנגדו לפרשנות שעוקרת את המקרא לרבנים שעוקרים את המקרא. עכשיו הוויכוח ביניהם נמצא באבן עזרא בספר שמות פרק א' פסוק כ"ד, כי אין לנו את הוויכוח בספר אחר, אין לנו אותו, אלא אבן עזרא מזכיר אותו. אז בא הרב סעדיה גאון ואומר, אי אפשר לפרש שעין תחת עין זה כפשוטו. למה? כי הוא אומר, מה יצא במצב שאדם יזיק לאדם, לא לגמרי עיוור אותו, אלא עיוור אותו בשליש. עכשיו, איך זה עשה עין תחת עין? מה, איך תצליח לעבר את המזיק רק שליש? זה לא ייתכן. אז בן זוטה, שהוא הקראי, אומר לו, אבל כתוב במפורש, כאשר ייתן מום באדם, כן יינתן בו. ואז הרב סעדיה גאון משיב לו, זה צריך לעיין פה, זה קשה לבוא ולהסביר מה, מה מפלפל איתו. ואז בן זוטה אומר לו, אבל כתוב כאשר עשה, כן יעשה, לא. ואז שוב, הרב סעדיה גאון משיב לו איזה משהו שקצת קשה להסביר את זה בסרטון. אבל אני מתפלא על בן זוטה, למה הוא לא שאל? שאלה יותר פשוטה את הרב סעדיה גאון. שימו לב. בספר דברים, פרק כ"ה, פסוק י"א, כתוב כך. כי ינצו אנשים יחדיו, איש ואחיו, ואז הם שני אנשים רבים. באה אשתו של אחד מהם, ראתה שבעלה נמצא במצב לא הכי טוב בקרב הזה, אז כתוב שם בספר דברים, וקרבה אשת האחד להציל את אישה, להציל את בעלה, מיד מכהו, וקרבה אשת האחד להציל את אישה, מיד מכהו, סליחה, ושלחה ידה, והחזיקה במבושה, והחזיקה בביצים שלו, ואז ככה הצילה את בעלה. אז מה העונש שלה כתוב בתורה? וקצות את כפה לא תחוס עיניך. וקצות את כפה. עכשיו איך אפשר להגיד שזה כסף? הרי אתה משלם את דמי, את דמי הנזק או דמי הבושת של הניזוק. אז מה זה וקצות את כפה? איך אפשר להסביר פה את הממון? ותראו מה שרש"י מסביר בפסוק הזה דברים כ"ה י"א. הוא מסביר על פי חז"ל בדף כ"ח בבבא קמא. מה הכוונה וקצות את כפה? בלי להתבייש. וקצות את כפה אומר רש"י ממון. איך וקצות את כפה זה ממון? את דמי הבושת. איך? אז הוא מסביר ככה. נאמר בפרשה אחרת בעדים זוממים. עדים זוממים זה עד שהעיד על מישהו אחר. עדות כזאת שהיה גורם לו נניח לאבד את העין. ואז נמצא העד הזה שקרן. ועשית לו כאשר זמם, אתה תעשה לו בדיוק מה שהוא התכוון בעדות שלו לעשות לאותו אדם. אז מה כתוב שמה? שלא תחוס עיניך, נפש בנפש, עין בעין.
בגלל שבפרשת עדים זוממים כתוב לא תחוס עיניך, ובפרשת האישה שהחזיקה בביצים של אותו, של הנאבק נגד בעלה, כתוב וקצות את כפה לא תחוס עיניך, פה כתוב לא תחוס עיניך, ובספר דברים י' ת' כ' א' כתוב לא תחוס עיניך, פה לא תחוס עיניך, פה לא תחוס עיניך, סימן ששני, ושם זה בממון. איך הם יודעים שזה בממון? אני לא יודע. למה נפש בנפש ועין בעין זה ממון? אבל מה הקשר בין עדים זוממים עכשיו לבקצות את כפה שאתה הופך את זה לממון? פשוט לא, פשוט לא יאומן. עכשיו תראו עוד דבר מדהים. במסכת בבא קמא, דף פ"ד, עמוד א', כתוב שם שלדעת רבי אליעזר, עין בעין זה ממש, הוא לא מקבל את דעתו של הפרשנות של חז"ל עם כל מיני דברים, במשך שלושה עמודים הם מפרשים כל מיני דברים ממש לדעתי לא קשורים, אבל וגם הטענה של הרב סעדיה גאון הוא לא מקבל אותה, ואז הוא אומר עין תחת עין ממש. תניא רבי אליעזר אומר עין תחת עין ממש. באים הגמרא שואלת, איך זה יכול להיות ממש? מה, כל הדרשות שדרשנו בשם התנאים האחרים, מה, רבי אליעזר לא מקבל? עכשיו תראו איך הם מפרשים את רבי אליעזר. מה שהוא אמר עין בעין ממש, הוא התכוון ששמין אותו, את השומה, לא שמים לפי הניזק. לא דמי העין של זה שניזוק בעין, אלא שמין את דמי העין של המזיק. זאת אומרת, אם היה מזיק זקן שהעין שלו כזאת על הפנים, והוא בא ולקח ילד בן חמש ובום, הוציא לו את העין, שמים את העבד זקן ורואים כמה דמי העין של אותו זקן. עכשיו, מה שחשוב פה זה להראות איך חז"ל, פשוט אין להם שום מחויבות למילה. אין להם, הם עושים מה שבא להם. לא רק במקרא. לא רק במקרא, במקרא כתוב וקצות את כפה, איך אפשר לפרש שזה ממון? ועוד איזה ממון? ממון של אתה עומד את הנזק של זה שניזוק, של זה שהיא תפסה לו את מבושה ואת הביצים. פשוט לא יאומן. אז לא רק את המקרא, אלא אפילו את המשנה. הם מסרסים ומשפשים ככה, כאילו לא מחויבים למילה. איך הם מגיעים מעין תחת עין ממש, להכוונה שעין תחת עין, זה לא לפי המזיק, אלא לפי, לא לפי הניזוק, אלא לפי המזיק. הנה, ככה בעצם המציאו חז"ל תורה חדשה, את הברית החדשה של התלמוד. פשוט אבסורד, אבסורד.